אוניברסיטת תל אביב, אגף מחשוב וטכנולוגיות מידע, מרכז התמיכה, סרטון הדרכה בנושא שליחת פקס דרך שרת טאוויקס. לצורך כך אני פותח את קליינט אאוטלוק, שבו מוגדר חשבון דואר בשרת טאוויקס. אני מקליד את הסיסמה, זהו, אנחנו בפנים. נעשה קליק על האייקון הזה של דואר אלקטרוני חדש, ובשדה אל נקליד את מספר הפקס שטרודל myfax.co.il. קדימה, 03 זו הקידומת, מספר הפקס בדוגמה שלנו זה 640-5158, וכמו שאמרתי, שטרודל myfax.co.il. נושא, אנחנו נקליד את הנושא, אבל הוא לא יופיע בגוף הפקס. הוא ישמש אותנו רק כדי שיהיה לנו קל למצוא את הפקס ששלחנו ברשימת המיילים או הפקסים. אז הנושא שלנו יהיה ניסיון לשליחת פקס. נצרף את הקובץ שהוא למעשה הפקס שאנחנו רוצים לשלוח. קליק על האייקון הזה של צרף קובץ ונבחר את הקובץ המבוקש. הנה הוא פה, אנחנו רואים שהוא התווסף כאן, וקליק על שלח. זה הכל, שלחנו את הפקס. בקרוב נקבל פה איזשהו מייל חיווי שמבשר לנו שהפקס נשלח בהצלחה. נמתין רגע שזה יגיע. בינתיים אומר לכם שרצוי לשלוח קבצים מסוג PDF או TIFF או JPG. אלו קבצים שיעבדו בלי שום בעיה. הנה זה הגיע, הוא נמצא פה. אם נפתח אותו נראה לאיזה מספר שלחנו אותו. נשלח בהצלחה, אנחנו רואים מתי הפקס נשלח, כמה עמודים יש בו וכל הפרטים הרלוונטיים. זהו, סיימנו. עבודה נעימה.